טוב, שלום לכולם, ותודה שהגעתם. יש לנו החלטה חשובה להחליט היום. כולכם בטח כבר שמעתם על גורלה של אוניית ולוס. 350 מעפילים, ומתוכם רק 50 הצליחו לעלות לארץ. עכשיו אנחנו חייבים להחליט בתור מנהיגי היישוב היהודי, האם ההעפלות לארץ יימשכו או ייפסקו. לפי דעתי, אנחנו חייבים להפסיק עם ההפלות. אנחנו לא יכולים להמשיך לסכן ככה חיי יהודים. אסור לנו לפעול נגד הבריטים בצורה שכזו. זה פשוט לא נכון, אני מצטער שמוליק, אבל אני חייב לחוק על דעתך. אני חושב שחייבים לעלות יהודים לארץ, אפילו אם זה אומר לסכן על חייהם. חייב להסכים יוסף, עם כל האנטישמיות הגוברת באירופה, חייבים לעשות הכל כדי להביא את היהודים לארץ, ואפילו להציל את חייהם במקרים רבות. גם בעיניי חייבים להמשיך עם ההעפלה. אני מחזקת את יוסף ושרה לה. תקשיבו, אני פשוט לא מסכים. אנחנו לא יכולים לסכן חיי יהודים. זה פשוט לא שווה את זה. אנחנו צריכים לחכות ולנהל משא ומתן עם הבריטים. אנחנו לא יכולים לפעול נגד החלטתם. גם אני חושבת שזה לא טוב לפעול נגד הבריטים. אנחנו צריכים לשמור איתם על קשרים טובים, וגם עם האנטישמיות באירופה, יותר בטוח לחכות לאישור של הבריטים בשביל לעלות יהודים לארץ. הם הבטיחו שהם יעזרו לנו להקים בארץ ישראל מדינה יהודית, ואם נפעל נגדם הם בחיים לא יעזרו לנו. אני מציעה שנערוך הצבעה, כאן ועכשיו נחליט אם ההפלות יימשכו יפסיקו. אני מסכים, בואו נעשה את זה. כל מי שבעד להפסיק את ההפלה, שירים את ידו. כל מי שבעד להמשיך את ההפלה, שירים את ידו. אז זה הוחלט, ההעפלות ימשיכו נגד החלטת הבריטים.